שלום אקי. שלום וברכה, בוקר טוב. בואי תציגי את עצמך לפני הצופים שלנו. שמי אקי מירון. מה? גרה בראשון לציון. אוקיי. מה דעתך על שיטת ההרזיה והחיתוך של קובי עזרא? אני חושבת שזו שיטה מצוינת, ויש כאן את ההוכחה שאני ב-13 קילו. אמנם זה תהליך הדרגתי, אבל זה הוכיח את עצמו. שיטה מצוינת. מקבל תגובות מאנשים? תגובות מצוינות. מאז שהתחלתי לרדת אני מקבלת תגובות מדהימות. אני בתודעה שלי חשבתי שאני אהיה תקועה כל חיי במשכן, כי לא הצלחתי לרדת, ויש כאן את ההוכחה שזה אפשרי. וכמובן שנהגתי לאכול נכון גם בעבר, והיו עליות וירידות, אבל פה זה מוכיח את עצמו. מה לדעתך על דוקטור קובי עזרא? אדם מדהים. למדתי ממנו המון. זאת אומרת, כל הטיפים וכל ההנחיות שלו לגבי האכילה הנכונה בשילוב עם פעילות ספורטיבית מוכיחות את עצמם. הוא מאוד ידען, הוא מאוד ענייני, הוא מעביר את הדברים בצורה מאוד מאוד בהירה ופשוטה. ואני חושבת שכל אחד יכול להתחבר אליו מבחינה אישית, הוא אדם מדהים. אוקיי, ודבר נוסף, את מרגישה שינויים בבגדים, בגוף? בוודאי שאני מרגישה שינויים בבגדים ובגוף. ירידת משקל נותנת לך מן הסתם הרבה יותר ביטחון, וכמובן ש... החלפתי את כל הביגוד שלי, כי גם אי אפשר כבר לתקן אחרי ירידה כזאת משמעותית במשקל, לעצר כמובן. וכן, אני גם מרגישה שכל צורת הלבוש שלי השתנתה, אני מרשה לעצמי לגלות את הזרועות שלי, מה שרציתי קודם, וקודם כל זה תרם מאוד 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 לאושר הפנימי שלי ולביטחון העצמי שלי. כל התהליך הזה. מצוין, ורציתי לשאול אותך עוד משהו על המרתון שהתחלנו לפני זה וההכנה והמסת פחמימות שעשינו, קצת תפרט קצת על זה. יחד עם ההצטרפות שלי לתהליך ההרזיה עם קובי, אני במקביל התחלתי בפעילות ספורטיבית. אומנם התאמנתי בחדר כושר מזה 5 שנים, אבל לפני, בסמוך להתחלת התהליך לפני כשנה, החלטתי באמצעות מאמן אישי שיש לי, בנוסף למטרה שהייתה לי לרדת 10 קילו, שכבר כמובן עברתי אותה, להגיע גם ל10 קילומטר בריצה. וברגע שהגעתי ל10 קילומטר בריצה, החלטתי שהשגתי את היד, אבל אני רוצה להמשיך הלאה. וכמובן המשכתי כבר לחצי מרתון. השתתפתי בשני חצאי מרתונים עד עכשיו. תל אביב? השתתפתי בתל אביב ובמודיעין. ולפני המרתונים קובי נתן לי הנחיות ברורות איך אני עושה את המסת פחמימות ומשמעת מים, וזה הוכיח את עצמו. וכיום גם כשאני רץ את המרחקים האלה לא בתחרויות, אני דואגת להקפיד גם על המסת פחמימות וגם על משמעת מים. מעולה, ואז אנחנו מתכוונים גם כדי לעשות... וכרגע היה, אחרי שהשגתי את היעד של חצי מרתון, השתתפתי כבר בשתי תחרויות ואני אשתתף בעוד אחת, אני חושבת להמשיך להתאמן ולהגיע למרתון. שלם. שלם. אוקיי, שיהיה לנו בהצלחה ותודה רבה. תודה.